שבוע אולימפיאדה התחיל, וזה יותר מדי קשוח לי. כאילו, אני אוהב אולימפיאדה והכל מחכה לה בקוצר רוח, אבל כל הספורטאים האלה שקופצים, רצים, זורקים, שבו בשקט! אתם עושים לי רגשות אשם שאני כזה עצלן בטלן. אז בגלל שאני בטוח שיש עוד כמה אנשים שהאולימפיאדה עושה להם גם רגשות אשם, וכדי שלא תפתחו סתם רגשות אשם מיותרים, עשיתי לכם סדר בעזרת השרשון החדש ומטורף, עצלן או מובן. פתיח? מתחילי. בשביל לא לשטוף כוס, אתה שותה בכוס קידוש? מובן. בשביל לא לשטוף כוס, אתה שותה במאפרה של אבא? עצלן. אין לך כוח לחפש סרגל, אז אתה מסמן קו ישר עם ספר? מובן. אין לך כוח לחפש סרגל, אז אתה מסמן קו ישר עם צ'יפס? עצלן. להתקשר לאימא, לשאול אם אפשר טרמפ לחוג? מובן. להתקשר לאימא, אם אפשר טרמפ לחוג ויושבת לידך בספה? עצלן. במקום לצחצח שיניים, אתה לועס מסטיק? מובן. במקום להתקלח, אתה שם מסטיקים בבית השחי? דוחה. לשחק אותה ישן באוטו כדי שאבא יעלה אותך הביתה על הידיים? מובן. לשחק אותה ישן בטיול השנתי כדי שהמדריך ייקח אותך על הידיים במדבר? עצלן! זהו, אני מקווה שעזרתי לכם. אם גם אתם עצלנים מקצועיים ויש לכם משפטי מובן עצלן מפציצים, כנסו עכשיו לאינסטוס שלנו וספרו לנו, אלא אם כן אתם ממש עצלנים, אז תספרו לי את זה בטלפתיה, שזה גם סוג של אמירה. ביי!